אל שייך. הנה הנקיחה הפנימה! 1-0! אביחי וודאג'ה! הרכש של אפולה עם ה-1-0 כבר בדקה ה-12. שער מהספר. קרן לראש ופנימה. נדיר, וודאג'ה, חזרה לנדיר, ברחבה, אופק נדיר, עם אל שייך, 2-0! ברגע שהכדור היה אצל נדיר, אפשר היה להבין שזה הולך להיות אופק של 2-0. ויאר, אל שייך, מכפיל את היתרון של אפולה במשחק הזה. אבו אל שייך עם שער מספר 5 העונה. תמיר ארבל, הרבה רגיעה אצל אפולה, אפשר להבין אותה. פטי רואה שיש לו זמן לרוץ כל הדרך, ולא היה חסר הרבה שזה יהפוך ל-3-0 מהסולו הזה של סשה פטי. רוג'ה מחפש את חג'אג', מוצא אותו, חג'אג' מוביל את ההתקפה הזאת, אילי חג'אג' ישר לידיים של זגורי, לא ממש בוחן את השוער. למחליף שלו שיצטרף גם הוא לרחבה, עוד מעט נראה מי זה. בינתיים דן עם הכדור החופשי, החוצה. כדור קצר של רביבו שהולך לקרן, הצלה יפהפייה על ידי איתי טאקו. ושחר איש יוצא להתקפה האחרונה עם חג'אג', חג'אג' מול בנאל אדרי, חג'אג' בדרך לשער, חג'אג' מפספס, וזה יהיה סוף הסיפור של המשחק הזה. 2-0, יכולה להיות 3-0 בשנייה האחרונה, אבל אילי חג'אג' לא מצא את הזווית הנכונה, אז אפולה תוך חצי שעה כובשת פעמיים, וזה מספיק לה כדי לנצח את אדומים אשדוד.